שבת שלום, מבורך לכולם. טוב לראות אתכם, ותודה לאלוהים שאנחנו יכולים לבוא לשמוע את דברו. אנחנו לומדים את התורה, אנחנו לומדים את התורה ביחד, וכשאנחנו אומרים שאנחנו לומדים את התורה, אז אנחנו מקבלים את אפשר להגיד, את הברכה הגדולה ביותר שבן אדם יכול לקבל בחיים שלו, וזה את המילה של אלוהים. הפרשת השבוע שלנו היום היא פרשת תולדות, והפרשה שמספרת לנו את הסיפור של יעקב ועשיו, התאומים. השם של המסר היום זה יעקב ועשיו, אחים לא אחים. והיום אנחנו נעסוק במאבק. הפרשה הזאת נקראת פרשת תולדות, ותולדות זה בעצם דרך שבה אנחנו יכולים לעקוב אחרי אלה שהם היו לפנינו. וכאן אנחנו רואים שהיום בפרשה יש שני סוגים של תולדות. המאבק שיש היום בעולם, שזה לא מאבק זר בשבילנו, אנחנו רואים את זה בכל מקום, המאבק בין הטוב לרע. והמאבק הזה נראה בכתובים בבירור. דווקא בתוך המסגרת המשפחתית. המלחמות, אתם יודעים, הגדולות ביותר שיש לבן אדם בחיים שלו, דווקא בתוך המשפחה שלו. שם יש מלחמות לא קטנות, מלחמות גדולות מאוד. ועוד יותר מכך, ביחסים בין אחים. והיום בפרשה אנחנו נעסוק במאבק שהוא נמצא בין שני עמים. המאבק הזה מתחולל בין הטוב לרע בתוך שני עמים שהם נוצרו בתולדה מיעקב ומעשיו. העמים האלה התחילו לא רק באותו הרחם, אלא גם באותה הלידה. יעקב ועשיו, כמו שאמרנו, תאומים, הם נולדו לרבקה. רבקה נשאה בבטנה שני תינוקות שאלוהים גילה לה ואמר לה שבעצם שני התינוקות הללו הם שני עמים, שני גויים מתרוצצים בתוך הרחם שלה. הסיפור של יעקב ועשיו הוא סיפור על מאבק בין אחים שעדיין לא הסתיים. המאבק הזה נמשך עד עצם היום הזה. השורשים של המאבק בין יעקב לעשיו מגיעים עד לאנשים הראשונים שחיו על פני האדמה. התינוק הראשון, קין, רצח את אחיו, זה היה המאבק הראשון בין אחים. ואנחנו קוראים שהמאבק הזה היה מאבק טרגי. בראשית פרק ד' פסוק 8, ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקם קין אל הבל אחיו ויהרגהו. לפני כמה שבועות אנחנו עברנו את פרשת השבוע, פרשת בראשית, ולמדנו על הסיפור של קין והבל. קראנו על מאבק בין שתי גישות. הגישות הן שתי גישות שונות מאוד לאלוהים. בעקבות המאבק בין שתי הגישות הללו, האח הצעיר הבל סיים את החיים שלו בצורה טרגית. ומאז זה התחיל. אם תשימו לב, לאורך כל ההיסטוריה, תמיד מי שמתחייב לעשות את הטוב, קם מי שהוא רע, שלא עושה את הטוב, ורודף אותו ופוגע בו. זה לא עובד בצורה הפוכה. אלה שעושים את הטוב, לא קמים על אלה שהם רעים ורוצחים אותם. ואנחנו רואים שזה בעצם העיקרון שמנחה את ההיסטוריה של הסכסוכים בעולם. אם מישהו מחליט לעשות את הטוב בעיני אלוהים, יקום מישהו שירדוף אותו ושינסה לפגוע בו. הגישה שמנחה את החוטאים בעולם, עושה הרע תמיד רודף את עושה הטוב. וכך זה קורה מאז הסיפור הטרגי של קין והבל. מאוחר יותר, כמו שלמדנו, אלוהים קרא לאברהם
לעזוב את משפחתו וללכת לארץ כנען. שם אלוהים קוראת איתו ברית, ולא סתם ברית, אלא ברית עולם. והוא מבטיח לו שמזרעו של אברהם יתברכו כל משפחות האדמה. לאברהם נולדו שני בנים, ישמעאל הבכור ויצחק. אלוהים הבטיח לו ועשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה, ואברכך וברכך ומקלליך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. זאת ברכה מאוד גדולה. בראשית פרק כ"א אנחנו ממשיכים וקוראים שיצחק נולד לשרה אמו העקרה. פלא מאוד גדול, נס מאוד גדול, אנחנו קוראים בפסוק ח' בפרק כ"א, ויגדל הילד, מדובר על יצחק, ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול, חפלה גדולה, ביום יגמל את יצחק, ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני, עם יצחק. הקונפליקט ממשיך גם במשפחה של אברהם, הבן הבכור שלו, ישמעאל, לא היה הזרע הנבחר להמשיך את השושלת עד למשיח. בסופו של דבר אלוהים קיים את ההבטחה שלו כשהוא נתן את יצחק. זה בן ההבטחה. למרות שיצחק, שיעקב ועשיו נולדו לאותו האבא, יצחק, המשכיות הזרע של אברהם נקבעה על פי אלוהים ולא על פי החלטתו של אברהם. המאבק ממשיך גם בדור השני אחרי אברהם. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, בראשית פרק כ"ה, 21-23. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי עקרה היא. ויעתר לו אדוני, ותהר רבקה אשתו, ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? או במילים אחרות, מה קורה לי? למה אני ככה? ותלך לדרוש את אדוני. למה זה קורה שיש את המצב הלא טבעי הזה בתוך הבטן שלי? ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך. הנה, אלוהים מדבר אל רבקה ומגלה לה ואומר לה שבבטן שלה יש שני גויים. לא רק גויים, שני לאומים ממעלך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ. לרב יעבוד צעיר. אז אנחנו רואים כאן שבעצם השייכות הגנטית של יעקב ועשיו לאימא שלהם, היהודיה, היא איננה רלוונטית. אלוהים מגלה לרבקה שלמרות שהיא יהודיה, או אפשר להגיד עברייה, בבטן שלה יש מה? שני עמים שונים. ובעצם השייכות שלהם לאלוהים תהיה בצורה שונה. התולדות שלהם יהיו שונות בסופו של דבר. אז הסיפור הזה של יעקב ועשיו, הסיפור של הלידה שלהם, מראה לנו שהמשכיות הזרע של העם של אלוהים לא רק הייתה ניסית ביצחק, אלא הייתה גם ניסית ויעקב ועשיו. אנחנו ממשיכים וקוראים בראשית פרק כ"ה, 25-27. ויצא הראשון אדמוני כולו כאדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. יצחק היה בגילי שנולדו הילדים שלו. יצחק בן 60 שנה בלדת אותם. והגדלו הנערים, דרך אגב, זה 20 שנה אחרי שהתחתן. 20 שנה. הם חיכו שרבקה תיכנס להיריון. צריך סבלנות שאנחנו מאמינים? נכון צריך סבלנות? כן, כמובן. אלוהים הבטיח. הוא הבטיח לאברהם שמזרעו יתברכו כל משפחות האדמה. ואז רבקה עקרה. איך אפשר אחר כך להמשיך את הזרע של אלוהים?
את זרעו של אברהם. זה צריך לקרות בצורה ניסית עם הרבה אמונה. ואנחנו קראנו שיצחק הוא ביקש מאלוהים. ואלוהים נעתר לבקשתו. אלוהים חיכה בעצם לזמן הטוב ביותר שזה יקרה, וזה קרה 5 שנים רבות. ויגדלו הנערים ויהי עשיו איש יודע ציד, זה פסוק 27, יודע ציד איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. תזכרו, מדובר פה על שני אחים, אבל שהם שני עמים שונים. ויכול להיות באמת שאולי זו הפתעה בשביל הרבה מאוד אנשים, אבל עשיו הוא לא ערבי. עשיו הוא לא ערבי. עשיו הוא קרוב יותר לעם של אלוהים, הוא הבן של יצחק. הוא לא הבן של ישמעאל, נכון? בעצם עשיו הוא לא ערבי. עשיו הוא יותר קרוב לעם של אלוהים מישמעאל. ולפחות מבחינת הבשר, כמו שאמרנו, גם על פי ההלכה היהודית, הוא יהודי כשר למהגרים. אבא שלו יהודי ואימא שלו יהודייה. אז על פי כל כללי ההלכה אפשר לומר שעשיו היה יהודי. למרות זאת, השייכות של עשיו לזרע הבחירה לא נקבעה על ידי הבשר. השייכות הגנטית איננה רלוונטית. קרבת הדם הברורה בין עשיו ויעקב לא מעידה על קרבתם הרוחנית. למרות שהם נוצרו מזרעו של אותו אב ויצרו מאותו הרחם, הם רחוקים אחד מהשני מאוד מבחינה רוחנית. המאבק בין יעקב ועשיו איננו מאבק בין קבוצות שונות בנקודה מסוימת בעולם. זה לא שתגידו יעקב ועשיו הם מאיזה מדינה רבים. המאבק בין עשיו ליעקב הוא מאבק רוחני אוניברסלי. המאבק בין יעקב לעשיו זה מאבק רוחני אוניברסלי. וכמובן יש הרבה ביטוי להשוות את הקטעים האלה בתנ"ך לאקטואליה שלנו היום פה בישראל. מי שקורא את הסיפור של יעקב ושל עשיו ישר אומר, הנה אתם רואים, הסיפור נשאר דומה, גם אחרי 2000 שנים הסכסוך בין יעקב לעשיו נשאר כמות שהוא. היום במקום חצים עשיו שולח על יעקב טילים. ואנחנו כמובן מבינים שהנושא של המלחמות הקשות שיש היום בעולם, המלחמה בעזה, מלחמה שנכפתה עלינו, מלחמה שאף אחד לא ביקש, מלחמה שנחתה עלינו בהפתעה מאוד מאוד גדולה, דווקא ביום השמח ביותר מבחינה דתית, יום שמחת תורה, אנשים בישראל התעוררו לבוקר שאי אפשר לתאר אותו יותר קרוב לבוקר שחור. שחור מאוד. בוקר שאף אחד אפילו לא העלה בדמיונו. דברים נוראים שאפילו אי אפשר לראות אותם. אנשים ראו סרטונים, אני שמתי לעצמי מטרה, אני לא מוכן לראות את הזוועות של האויב, של השטן, ואת החגיגות שלו על האנשים חסרי אונים. אני שם את זה בצד, ומעדיף להסתכל יותר על מה שאלוהים מכין לנו מאשר מה השטן עושה כאן בעולם. הרבה שנים מנסים להגיע לשלום במדינה הזאת. מאז שאני זוכר את עצמי, אני נולדתי 4 שנים לפני מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים זאת הייתה המלחמה הראשונה שאני השתתפתי בה, הייתי בן 4 ואני הייתי על הכתפיים של אבי רצים למקלט. ואחר כך היו עוד מלחמות, כמובן מלחמת יום הכיפורים, מלחמת שלום הגליל הראשונה, השנייה, אינתיפאדות, לא חסר פה מלחמות, כל הזמן קורה פה משהו. ושנים רבות מנסים להגיע להסכמים, הסכמים של שלום בין העם בישראל, העם היהודי, לעם הפלסטיני. כמה סיכויים יש לשלום אמיתי היום? מה שאנחנו רואים היום שקורה, היום מישהו מנסה לעשות שלום עם החמאס? לא.
אף אחד לא מדבר בכלל על שלום, מדברים לא על שלום, מדברים על ניצחון, מדברים על הכחדה של האויב. המלחמות לא יפסיקו אף פעם. איך אפשר להגיע לשלום אמיתי? אני יודע איך. אתם יודעים איך אפשר להגיע לשלום אמיתי? ישוע המשיח. זה השלום האמיתי, אבל ממש. זה שלום שמקרב אנשים שהם מנוגדים אחד לשני לחלוטין, אבל מבחינה רוחנית הם מסכימים על אותו דבר. הם אוהבים את אלוהים והם מבקשים מאלוהים לשנות את האופי שלהם. ובסופו של דבר, מי עושה שלום? איך קוראים למשיח? בנביאים? שר שלום. שר שלום, רק הוא, שר השלום, יכול באמת לעשות שלום. ואני יודע את זה מעדות שלי, וסיפרתי את זה כבר בכמה וכמה דרשות, שאני הייתי באספת תפילה עם איראנים, עם מצרים, עם לבנונים. לא, לבנון אני לא חושב שהיה. היה, כן, מצרים ואיראנים. פקיסטן. ו? פקיסטן. פקיסטני, כן, נכון. אז המכנה המשותף בינינו היה בעצם האמונה. התקווה שאנחנו יכולים בעצם לגשר בין עמדות שונות, בין לאומים שונים, בתרבויות שונות, בין דתות שונות. אנחנו רואים שאנחנו יכולים לעשות את זה רק עם ישוע המשיח. אני לא עוסק בפוליטיקה. אבל אני חי פה מספיק שנים בארץ הזאת כדי להבין ששלום מתחיל קודם כל בלב של אנשים ולא על חתימה של פוליטיקאים על נייר. זה לא מה שבאמת עושה שלום. יש בינינו שלום ובין מצרים הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד שנים, אבל האם יש באמת שלום אמיתי? אני לא רואה את זה קורה. מעגל הדמים פה בישראל נמשך מאז הקמת המדינה. השכנים שלנו ממש לא רוצים אותנו פה. פעם האיום בא מצפון, פעם הוא מגיע מדרום, עכשיו הוא מגיע משני הכיוונים. גם דרום, גם צפון, גם מזרח וגם מרכז. מכל הכיוונים. וזוהי בעצם טבעה של מלחמה. זוהי טבעה של מלחמה. אבל הסכסוך הערבי-ישראלי או כל סכסוך פוליטי דתי אחר, הוא לא הסכסוך בין יעקב לעשיו. זה לא הסכסוך שאנחנו מדברים עליו. ויגדלו הנערים ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב. שימו לב איך מתואר עשיו ואיך מתואר יעקב. עשיו הוא האיש של העולם. הוא בעצם בכוחו רוצה לגרום לדברים לקרות. הוא איש מאוד מיליטנטי, איש מאוד חזק. מאוד דעתני, מאוד אנוכי. אבל לעומתו אנחנו קוראים שיעקב הוא איש תם, יושב אוהלים. העניין של המילה שאנחנו קוראים פה איש תם, יושב אוהלים, זה בעצם מה שמתאר את האופי שצריך להיות לאדם מאמין. יעקב אבינו, כתוב עליו שהוא איש תם יושב אוהלים, וזה באמת מראה שהלב שלו רוצה ויש לו נטייה יותר לקבל את הסמכות שמעליו. לעשיו מאוד קשה. איש תם זה איש שהוא חי על פי הסמכות שיש מעליו, ובכך נובע כל השאר. גם על נוח נאמר שהוא איש תמים, איש צדיק תמים היה בדורותיו, נכון? אבל לא רק נוח כתוב עליו שהוא תמים. דרך אגב, גם באיוב פרק א', פסוק אחד, איוב א' אחד, אנחנו קוראים את אותו קווי אופי שהיה ליעקב. איש היה בארץ עוץ, איוב שמו, והיה האיש ההוא תם וישר, וירא אלוהים ושר מרע. ישיבה באוהלים היא לאו דווקא מעידה על תמימותו של האדם, אבל היא כן מעידה על שהות זמנית. האמירה הזאת על יעקב היא על עם ישראל כולו. שכתוב יעקב איש תם יושב אוהלים, זה בעצם גם מתאר את עם ישראל כולו. כל זרע יעקב, עם ישראל, אמור להיות עם תם יושב אוהלים.
הישיבה שלהם בעולם הזה, הישיבה של עם ישראל בעולם הזה, היא ישיבה זמנית. בכל שנה בחג הסוכות אנחנו מזכירים את זה. עם ישראל בדרכם לארץ חדשה. הם בדרכם לעולם חדש שאלוהים יברא. אגב, המילה תם היא כמובן מילה שמתארת את האופי המנוגד של יעקב ועשיו. אז אנחנו מדברים לא רק על שני אחים בדם, אלא שני אחים שהם בעצם בחירות מנוגדות. לא שני אחים, אלא שני בחירות מנוגדות. ברחם של רבקה התרוצצו שני עמים, וזה אומר שני בחירות שונות. העולם שאנחנו חיים בו היום הוא, אפשר לדמות אותו לרחם של רבקה, אוקיי? העולם שאנחנו חיים כמו הרחם של רבקה, הוא מורכב מאנשים שבחרו בדרך של יעקב, או אנשים שבחרו בדרך של עשיו. בית ישראל או בית אדום, יש לנו את האפשרות לבחור. הבחירה של כל אדם בעולם הזה היא האם ללכת בדרך אדום או בדרך של ישראל. האם כמו עשיו אנחנו צריכים לחשוב את הדברים של העולם הזה חשובים יותר ממה שיש לאלוהים לתת, או להיות כמו יעקב, לחשוב את הברכות של אלוהים לחשובות יותר. ואנחנו רואים שגם בפרשה הזאת עשיו בז לבכורה, הוא בז לברכה של אלוהים, הוא מעדיף את העולם, הוא מעדיף את נזיד העדשים. ליעקב יותר חשוב לקבל את הברכות מאלוהים מאשר את מה שיש לעולם לתת. הדרך של יעקב בעולם היא דרך קשה מאוד, היא לא דרך קלה. בסוף הזמן אנחנו לומדים מהכתובים שתהיה תקופה קשה מאוד, שהתקופה הזאת תהיה קרויה על השם של מי? של יעקב, לא של עשיו, נכון? צרת יעקב, נכון. בתקופה הזאת, איך אומרים את זה באנגלית? Jacob's trouble, אוקיי? בעברית זה צרת יעקב. בתקופה הזאת, המאמינים מבית ישראל יעברו תקופה של ניסיונות קשים שהם דומים שהיה לניסיון של יעקב שהוא נאבק במלאך, או עם האיש, יותר נכון, בפניאל. וכמו שאמרנו, אלה שיעשו את הרע, הם יעשו את הרע בעיני אלוהים, והם ירדפו את אלה שיעשו את הטוב בעיני אלוהים. ככה זה יעבוד עד קץ הימים. עשיו ירדוף את יעקב בעצם עד סוף הזמן. אדום ירדוף את ישראל. שימו לב מה ירמיהו אומר בפרק למד, פסוקים 4-9, עד 7, סליחה. ואלה הדברים אשר דיבר אדוני אל ישראל ואל יהודה, כי כה אמר אדוני, כל חרדה שמענו, פחד ואין שלום. שאלו נא וראו אם יולד זכר, מדוע ראיתי כל גבר ידיו על חלציו כיולדה, ונהפכו כל פנים לירקון, לירקון. רואי כי גדול היום ההוא מעין כמוהו, ועת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. גם דניאל בפרק י"ב מדבר על הצרה הזאת, שתגיע עת צרה שלא הייתה מאז שנברא האדם. והצרה הזאת תהיה צרת יעקב. האם אלוהים מנסה להפחיד את עם ישראל? כמובן שלא. אבל עם ישראל צריך לדעת את העתיד שלו. אלוהים רוצה לתת לעם שלו את כל המידע שהם יצטרכו כדי לעבור את הזמן הקשה ביותר שיהיה לאדם על פני האדמה. צרת יעקב היא הזמן הקשה ביותר לבחור באלוהים. עכשיו אתם מבינים לאן אני הולך. צרת יעקב זה לא צרה שאתה מאבד את הבית, או צרת יעקב זה לא צרה שאתה מאבד את המשפחה, או את כל הכסף שלך. צרת יעקב זה הצרה שבה אתה שאתה עוזב את האמונה שלך, שאתה מאבד אותה, שבעצם האמונה הזאת שהייתה לך כבר איננה שלך. זאת הצרה הגדולה ביותר, וזאת היא הצרה שבה האדם
נמצא במקום שהוא כבר לא בוחר באלוהים. רבים יבחרו בדרך של עשיו, או במילים אחרות, בעולם הזה. מי שיעבור את היום ההוא שנקרא צרת יעקב, הוא יבשע. בתקופה הזאת המאמינים יצטרכו להמשיך להחזיק באמונה שלהם, גם אם החיים שלהם בעצמם יהיו בסכנה, וגם אם החיים של אלה שיקרים להם. לפעמים לאנשים יותר קל לוותר על החיים שלהם מאשר לראות את אלה שיקרים להם שהם נפגעים. ואתם יכולים להבין כמה אנחנו צריכים להיכנע היום לאלוהים כדי לא לאבד את האמונה שלנו, כדי שאנחנו לא נוותר על האמונה בישוע המשיח ונבחר בדרך של העולם, של עשיו. לעשיו לא הייתה בעיה לוותר על הברכה מאלוהים. מה אני צריך את הבכורה? אני גם ככה רעב מאוד. בכורה זה לא משהו חשוב. עדיף לשמור על החיים מאשר לשמור על האמונה. זוהי בעצם הבחירה בין יעקב לעשיו, בין ישראל לאדום. זה הבחירה שלנו היום, שאנחנו לומדים את דבר אלוהים, אנחנו רואים עד כמה זה חשוב. כדי להימנע מזאת, עלינו, כמו יעקב בזמנו, אנחנו צריכים לזכור מי אנחנו. האופי של יעקב זה אופי שהוא תם יושב אוהלים. תם עושה את הטוב בעיני אלוהים כמו איוב ויושב אוהלים. אנחנו לא צריכים להיות הציידים, אנשי שדה של העולם. אנחנו שמים את האמון שלנו באלוהים וזוכרים שהעולם הזה הוא איננו הכתובת האחרונה שלנו. התגלות פרק י"ג, אנחנו למדנו אותו בכמה וכמה פעמים. זה הזמן של צרת יעקב שתגיע. לפני שיגיע המשיח, אנחנו קוראים בהתגלות י"ג על החיה שעלתה מן הארץ. החיה הזאת, בפסוק 14 כתוב, ומטעה את יושבי הארץ על ידי האותות אשר ניתן לה לעשות לנוכח החיה. באומרה ליושבי הארץ לעשות צלם לחיה אשר הופתה מכת חרב וחייתה, גם ניתן לה לתת רוח לצלם החיה, באופן שצלם החיה גם ידבר ואף יגרום לכך בברוד, שיומתו כל אשר אינם משתחווים לצלם החיה. והיא גורמת לכך שהכל, הקטנים והגדולים, העשירים והעניים, החופשיים והעבדים, ישימו להם תו על יד ימינה או על מצחם. אנחנו רואים כאן באחרית הימים את ההוצאה לפועל של איך אני יוציא את האמונה מהידיים של יעקב. איך אני גרום ליעקב להפסיק להאמין באלוהים? איך אני אנסה לגרום לאיוב לקלל את אלוהים? איך אני אגרום לאנשים להשתחוות ולשבור את עשרת הדיברות, להשתחוות לצלם של החיה, לצלם של החיה? השייכות של העם של אלוהים היא תהיה על ידי האמונה שלהם. האנשים שלא יהיו שייכים לאלוהים ישימו על עצמם, כמובן אנחנו רואים משהו שמבדיל אותם מיעקב, הם יהיו באופן ברור שייכים לקבוצת אדום, הקבוצה שמורדת באלוהים ושייכת לעולם. לעומתם, אלה שלא יקבלו את החותם של החיה, יהיה להם את החותם של אלוהים. מה קרה? שמעתם אזעקה? במרכז. אוקיי. כל אדם על פני האדמה, אנחנו רואים שאנחנו חיים ממש את המסר שלנו היום. אנחנו יכולים לראות כמה זה אקטואלי. כל אדם על פני האדמה יצטרך לבחור בין השתחוויה לצלם החיה או לשמור אלוהים לאמונים לאלוהים. וישוע הוא בעצם הבטיח שהוא לא יעזוב אותנו, שהוא יישאר איתנו לתמיד. בספר מלכים א' אנחנו קוראים על מלחמה מאוד מאוד גדולה. מי שמע פה על ארמגדון? שמעתם, נכון? מלחמת ארמגדון מסומלת על ידי המאבק
שהיה ממש קרוב למגידו. הרי מגידו הם הרי הכרמל שנמצאים ממש מול מגידו, וכשאנחנו קוראים על הר מגידו, אנחנו מדברים על מה שקרה שם בספר מלכים א', פרק י"ח, 21-22. אנחנו זוכרים את הסיפור של אליהו הנביא, שהוא הבטיח למלך אחאב שכמה שנים לא ירד גשם. שלוש שנים, נכון? וזה אומר שאנשים ימותו מרעב. והחוסר גשם הזה, זה היה בעקבות החוסר האמונה של אנשים באלוהים. הם עזבו את אלוהים ובחרו בבעל. במקום לבחור בברכות של אלוהים, הם בחרו בבעל. ולכן אלוהים מנע מהם את הברכות, ולא ירד גשם במשך שלוש שנים. אבל אחרי שלוש שנים, אליהו פוגש את המלך אחאב ומצווה עליו לקבוץ את כל הנביאים של הבעל להר הכרמל. זה מלחמת ארמגדון. זה ארמגדון הרוחנית, המלחמה הרוחנית שתהיה בסוף הימים. זה לא יהיה מלחמה עם טנקים ועם טילים ועם כיפת ברזל וכל הדברים האלה. זה יהיה המלחמה הכי חשובה שתהיה בחיים של כל בן אדם. לא משנה מאיזה מדינה אתה מגיע. אפילו אם אתה נמצא בשוויץ, אוקיי? שהם, אפשר להגיד, ניטרלים. אף אחד לא ניטרלי. זאת תהיה מלחמה על הלב של כל בן אדם. וזה מה שקרה בסיפור של אליהו הנביא על הכרמל. בוא נקרא ביחד מה אליהו עושה ומה הוא אומר לעם. מלכים א', י"ח, 21-22, ויגש אליהו אל כל העם. עכשיו העם נמצא על הכרמל, הנביאים של הבעל נמצאים על הכרמל ואליהו. ויאמר, עכשיו אליהו פונה אל העם ואומר להם, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? מה קורה לכם? אתם לא רואים שלא יורד גשם? אתם לא קוראים את התורה? אתם לא מבינים שאם אתם משתחווים לבעל, אז אלוהים עושה את השמיים כמו ברזל ולא ירד לכם ולא יהיה לכם חיים? הוא אומר, עד מתי אתם חושבים שאתם יכולים לרקוד בשתי חתונות? אוקיי? אפשר לרקוד בחתונה, אתם צריכים לבחור. בירוק כתוב, אם אדוני הוא האלוהים, תלכו אחריו. ואם הבעל, לכו אחריו. ותשימו לב שהעם שתקו, לא יודעים מה להגיד. אין להם דעה, כולם שותקים. הם לא רוצים לדבר ולהחליט. הם לא רוצים לקבל שום החלטה, הם חושבים שהם ניטרלים. אבל אליהו לא שם אותם במקום הזה, הוא אומר להם, אתם לא יכולים להיות ניטרלים. זה או הבעל או אלוהים, אתם צריכים להחליט. והעם עוד לא מחליט. ואז אליהו אומר אל העם, פסוק 22, אני נותרתי נביא לאדוני לבדי. רק הוא נשאר נביא לאדוני. יש לנו מאות נביאים של הבעל, אבל רק נביא אחד של אלוהים. אלוהים לא זקוק לי יותר. ונביאי הבעל 450 איש. הסיפור הזה שאנחנו קוראים אותו, זה סיפור שממחיש לנו עד כמה חשוב שאנחנו נדע מי אנחנו. אנחנו יעקב. אנחנו לא עשיו. אנחנו לא סומכים על הכוח שלנו. אנחנו משתחווים לאלוהים. למה? כי הוא נותן לנו חיים, נכון? הוא נותן לנו את הגשם. האם הבעל יכול לתת גשם? הם ניסו. הנביאים של הבעל ניסו מהבוקר עד הצהריים לקרוא ולהשתחוות, ולא משנה מה שהם עשו, ולא ירדה טיפת גשם. הם חתכו אחד את השני ולא יצא מזה שום דבר. ואחר כך אליהו הנביא ניגש בפסוק 36, אליהו ניגש על המזבח, ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא ויאמר, אדוני אלוהי אברהם, יצחק וישראל, אדוני אומר הנביא פונה אל אלוהים, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. ענני אדוני, ענני, וידעו העם הזה כי אתה אדוני האלוהים ואתה הסיבות את ליבם אחורני. ותיפול אש אדוני ותאכל את העולה ואת העצים ואת האבנים ואת העפר ואת המים אשר בתעלה לכך. וירא כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו, וכתוב בצהוב,
ויאמרו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. כאן אנחנו רואים שהעם ראה במו עיניו את מה שאלוהים לא יגלה לנו בזמן הסוף. מה שאנחנו רואים בזמן הסוף, מי מוריד אש מהשמיים? מי מוריד אש מהשמיים בסוף? קראנו בפרק י"ג. השטן. הוא מוריד אש. איך אנחנו נגיד אלוהים הוא האלוהים? אתם שמים לב. אם אנשים יראו אש יורדת מהשמיים, למי הם ישמעו? לנו אלוהים נותן עכשיו את הסיפור הזה. הסיפור הזה הוא האש שלנו מהשמיים בזמן האחרון. אמן? הסיפור שקראנו פה מלחמת ארמגדון היא בסיפור באמונה. יש לנו כוח באמונה? יש כוח. שאני אומר תהיה מלחמה, היא תהיה מלחמה. אבל אם אני רואה אש יורדת מהשמיים, אני יודע מה אלוהים מכין. אש לא תרד מהשמיים. מי ירד מהשמיים? ישוע המשיח, נכון? רק ככה אנחנו נדע שאנחנו בחרנו נכון. אנחנו לא מתרשמים מכל מיני אותות. אם מישהו אומר לך, תשתחווה לפסל הזה, או תעבוד את אלוהים ביום שאנחנו נגיד לך, ואתה אומר, לא, עשרת הדיברות זה עשרת הדיברות של אלוהים, אני אשמור את המצוות של אלוהים, ואני מחכה למשיח. זה הזהות שלי, זה התמימות שלנו. אנחנו אנשים של המילה של אלוהים, ואנחנו סומכים עליו. אנחנו יודעים שלמילה של אלוהים תמיד תהיה השפעה לטוב לאנשים מסוימים, או לרע לאנשים מסוימים שלא יקבלו את המילה של אלוהים. זה לא קורה לי לא פעם ולא פעמיים, שאנשים בכוח, לא משנה מה אתה אומר, בכוח הם לא רוצים ולא מקבלים את המילה של אלוהים. אבל לנו אין את הכוח לשנות את זה. זה הכוח של רוח הקודש. ואנחנו יודעים שיגיע היום ואנחנו נצטרך לבחור. או שאנחנו נבחר בעולם הזה, או שאנחנו נבחר באלוהים. ודבר אלוהים מגלה לנו. בראשונה ליוחנן, מה שהילדים הביאו לפנינו, ראשונה ליוחנן פרק ב' 15-17, תשימו לב למילים, אל תאהבו את העולם. אף לא את מה שבעולם. אתם עם שוכן אוהלים, אתם אנשים תמימים. איש אם יאהב את העולם, אין בו אהבת האב. כי כל אשר בעולם, תאוות בשרים, תאוות העיניים וגאוות הנכסים, לא מן האב הוא, כי אם מן העולם. והעולם עובר עם תאוותיו, אך העושה את רצון אלוהים עומד לעד. שמתם לב פסוק 17? איזה דבר מדהים. מי שלא מוותר על האמונה שלו וממשיך לעשות לא את הרצון שלו או רצון של מישהו אחר, אלא דווקא את הרצון של אלוהים, הוא יחיה לכמה שנים? לעולם, נכון, נכון. לאהוב את העולם זה נקרא לבחור בדרך של עשיו ולא בדרך של יעקב. לאהוב את העולם זה לאהוב את מה שהחטא נמשך אליו. וזה אומר שאלוהים אין לו חלק בכך. העולם עובר עם כל התאוות שלו. למה הוא עובר? כי אנחנו יודעים מה הסוף של העולם. אבל בניגוד לעשיו, מי שבוחר לעשות את הרצון של אלוהים, הוא יחיה לנצח. עשיו מחליט לבחור בדרך שקין בחר. עשיו שונא את יעקב ומחליט להרוג אותו. שימו לב, בראשית מהפרשה שלנו היום, בראשית כ"ז 41, ויסתום, המילה הזאת ויסתום זה לסנוע מאוד, אוקיי? ממש לסנוע מכל הלב. שטנה, זה מהמילה שטנה. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו. ויאמר עשיו בליבו, מה עשיו חושב בלב שלו? הוא כמו קין. יקרבו ימי אבל אבי ואהרגה את יעקב אחי. זוהי הדרך האדומית, דרך קין. זוהי איננה הדרך של אלוהים. הפסוק בעצם מתחיל עם הגישה של עשיו והזרע של השטן באופן כללי. שנאה. וזה בדיוק ההפך מאלוהים. עשיו שונא את יעקב על הברכה שקיבל מאבא שלו. וזאת הגישה גם של העם האדומי לעם ישראל לאורך כל ההיסטוריה האנושית.
כמה שנאה היום אתם רואים שיש בעולם? יש היום כל כך הרבה דברים שאני לא רואה הרבה סרטונים, אבל ממה שאני שומע גם בחדשות, יש הפגנות של מאות אלפים של אנשים ששונאים פרי פלסטיין, לשחרר את המדינה הזאת, לשחרר אותה מיהודים, שלא יהיו פה יהודים יותר, שיהיו פה רק פלסטינאים. זה החלום, לשנוא ולהרוג, בוא נשמיד, נרצח. זה לא הדרך של אלוהים. האם זאת הדרך של אלוהים? כמובן שלא. אנחנו לא מדברים פוליטיקה, אבל אנחנו כן יודעים לבחור באהבה ולא בשנאה. וזה בעצם האופי של האויב. בעולם הזה יש לנו לבחור בין הגישה של יעקב, כמו שאמרנו, או לחיות את הרגע, או לחיות בתקווה. וזה בעצם לא משנה איפה אתה חי, או בעזה או בתל אביב. הבחירה לכל אדם היא בין הבחירה בין עשיו לבין יעקב. או לחיות את הרגע, או לחיות בתקווה למה שאלוהים מכין. לפעמים יש מצבים שהאדם מאמין מגיע למצב שהוא צריך לבחור בין החיים בעולם הזה לבין התקווה לחיי נצח בעולם הבא. ואנחנו ראינו את זה היום במסר של אלוהים, שהמסר לבחור בדרך הנכונה בימים האחרונים של העולם יהיה דבר שאנחנו נצטרך לקחת אותו מההתחלה, מעכשיו, מהרגע הזה. משחר האנושות תמיד היו סכסוכים, אבל אלוהים רוצה לגמור את כל הסכסוכים האלה. והשטן בזמן הסוף יעשה הכל שאנחנו נבחר בו, אבל כל מה שישאר לנו זה בעצם התקווה שאלוהים נותן, או התקווה שאנחנו יכולים לקבל בישוע המשיח, או התקווה המוות עולם שהשטן מכין לנו. ושאלוהים יברך אותנו, שאנחנו נזכור שהעולם הזה הוא תמיד הולך לכיוון של מוות, של שנאה, אבל מה שיש לישוע להציע לעם ישראל זה חיי עולם וחיים בעולם מושלם, כמובן ללא מוות, ללא כאב. ושאלוהים יברך אותנו, שאנחנו נזכור שהסכסוך הזה בין יעקב לעשיו, אנחנו תמיד צריכים לזכור מי אנחנו ולמי אנחנו שייכים. אמן ואמן. בואו נתפלל. אבינו שבשמיים, אנחנו כל כך מודים לך על ההזדמנות שיכולנו לשמוע היום את דברך וללמוד על הסכסוך האוניברסלי הרוחני שיש בעולם היום. תברך אותנו אבא שאנחנו נחזק את האמונה שלנו לא בעולם הזה ולא בדברים של העולם, אלא בתקווה שיש רק בישוע המשיח. לברך אבא את כל מי ששמע את המסר הזה, גם מי שיראה אותו מאוחר יותר גם בהקלטה, שאנחנו אבא נבחר להיות כמו יעקב, איש תן יושב אוהלים, ושבסופו של דבר הזמניות הזאת בעולם תוביל אותנו למשכן הקבע בעולם החדש שאתה תברא. תודה על הכל. תברך את הזמן שלנו גם בהמשך. ואני רוצה להביא לפניך אבא הערב הזה גם את החטופים שהתפללנו עליהם מוקדם יותר, ואת החיילים ואת המשפחות של החטופים, את המשפחות של החיילים גם שנפצעו, ואת המשפחות השכולות. שתברך אבא את כולם ותיטע בלב שלנו, של כולנו, את הביטחון שרק אתה יכול לתת. שהכל הערב הזה גם יביא כבוד לשמך, וכל מה שאנחנו מבקשים שיהיה למען שמך, בשם של ישוע המשיח. אמן זה אמן. אמן. אמן ואמן. אני רוצה להזמין את אינגה לפסנתר, בבקשה, ואנחנו נשיר ביחד שיר מאוד יפה, שנקרא קומי אורי. הקריאה לעם ישראל לקום ולהאיר. ישעיהו פרק ס' 1 ו-2. קומי אורי כי באור.